מרכז, זה המרכז המסחרי החדש בשועפט, ואנחנו אוכלים עכשיו פאטה חומוס, סדרה של נזידים מהמטבח הירושלמי הפלסטיני. דיברנו על, על הגבינה שתלווה אותנו לאורך כל הדרך, זאת הגבינה בלדיה. הגענו לזלטימו, אחת המשפחות המפורסמות באזור מזרח ירושלים ועד ירדן. המשפחת זלטימו התפרסמה בזכות המתוקים שלה, אבל לא כנאפה. שכל התל אביבים או כל הירושלמים מדברים לי על המותג שנמצא בעיר העתיקה, ורק שם, ורק שם, ורק שם. אותי זה קצת משעשע, כי בעצם כל הטוב נמצא כאן.